חדשות ספורט יום שבת 5 במאי, היום יחל המחזור בליגת העל, משחק העונה 9 בערב, שידור ספורט 5 בית"ר ירושלים מול הפועל באר שבע. המחזור הקודם בני יהודה והפועל באר שבע נפרדו בשוויון 1-1. במשחקים נוספים שיהיו היום במחזור בליגת העל, הפועל חיפה מול בני יהודה, קריית שמונה מול עכו, וסכנין מול מכבי חיפה. מחר יימשך המחזור בליגת העל, רעננה מול אשקלון, מכבי פתח תקווה מול אשדוד. ביום שני ינהל המחזור בליגת העל, מכבי תל אביב תשחק מול מכבי נתניה. כדורגל, אתמול בליגה הלאומית ניר רמת השרון הפסידה 0-2 להפועל פתח תקווה. הפועל פתח תקווה הבטיחה את הישארותה בליגה. מרמורק ניצחה את הפועל כפר סבא 4-0. לכפר סבא זה כבר הפסד 11 ברציפות. הפועל רמת גן ניצחה 2-0 את מכבי הרצליה. מכבי הרצליה ירדה לליגה השלישית. נשר הפסידה 3-4 לבני לוד. כדורסל, אתמול בליגה הישראלית בכדורסל ניצחה מכבי חיפה את נהריה 67-63. ג'ירו איטליה התחיל אתמול בירושלים. אחרי היום הראשון מוביל את התחרות דומולן ההולנדי, במקום ה-21 קריס פרום. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.